בסייעתא דשמיא, פרשת לך לך, יום האזכרה, היום הגדול, יום פטירתו של המאור הגדול, רבנו עובדיה יוסף, זכותו תגן עלינו, שדברי תורה אלו שנגיד יהיה גם לכבוד נשמת הצדיק, שימליץ טוב בעדנו, אמן כן יהי רצון. פרשת לך לך מתחילה בעצם עם אבי האומה, אברהם אבינו, ידוע שעם ישראל נקראים בני אברהם, יצחק ויעקב, ופה מתחיל השורש וההתחלה של הכל. העניין של האמונה, בא אברהם הבינו ונצטווה לניסיון גדול. הוא נמצא כרגע במקום שבו כבר הוא יצא, ממקום העבודה זרה, מקום הטומאה, ממקום שבו הוא רגיל לחיות. הוא אומר לו הקדוש ברוך הוא, תשמע, עד עכשיו היית רגיל לגור עם אביך. תרח, עכשיו אתה צריך לצאת לעניין אחר, למקום אחר. ידוע שאברהם אבינו יש מחלוקת באיזה גיל הכיר את בורו, יש דעה שעומדת שבגיל שלוש, וזה מה שגרם לו להגיע לממדים כל כך גדולים, שכאשר הוא הכניס בתודעה שלו שכל המציאות שנעשית סביבי היא רק מכוחו התברך, ממילא אין מה לפחד משום דבר, מילא זה נתן לו את הכוחות לבוא ולקפוץ לכבשן האש, וזה נתן לו את הכוחות לצאת לניסיון גדול של העזיבה מהבית שלו. ואומרים חכמינו זיכרונם לברכה, המפרשים, שזה לא יציאה לא רגילה, זה לא סתם שבן אדם כרגע יוצא... עובר דירה לעיר אחרת, לארץ אחרת. היציאה פה עניין אחר לגמרי. מארצך וממולדתך ומבית אביך. מה הכוונה? רגע, שנייה, מחילה. שיש פה שלוש יציאות. היציאה הראשונה היא לצאת מהארץ. מה זה הארץ? הארץ הכוונה, כל המציאות, כל ההוויה החברתית שנמצאת בארץ עד עכשיו אדם היה רגיל לחיות בארץ במדינה מסוימת, יש שם מוסכמות, יש שם מנהגים, יש שם הליכים שיש בבין אדם לחברו בצורה שאדם כבר התרגל אליה 75 שנה, זה היה הגיל של אברהם אבינו כאשר הוא יצא משם. לאחר מכן יש יציאה יותר חזקה, זה נקרא יציאה מהמולדת. אדם כאשר הוא עוזב ורגיל לשכונה שלו, לארץ שלו, אבל יש בכל זאת אופי שהוא רקם שם, זה נקרא מנהגים. היום כל עדה יש לה תפוצי אופי מסוימים. אתה אומר על בן אדם שהוא מעידה כזאתי, אז כנראה יש לו תוואים כך וכך. אתה אומר על בן אדם שהוא בא ממדינה כזאתי, יש לו כנראה, ההוא חסכן, ההוא פזרן, ההוא אה, שמח, ההוא כועס. כל מדינה ומדינה מהתוואי האופי שלה. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, תצא מכל המנהגים של המולדת. והאחרון שהוא בעצם הכי קשה, מבית אביך. מה זה מבית אביך? הכוונה כל מה שקיבלת בבית, כל מה שהיית רגיל אליו, אם זה מצד האחים, אם זה מצד האבא, האמא, כל התפוצי התנהגות שהתרגלת אליהם, שבן אדם יונק. אז הלומרים, אם אתה רואה ילד מה מדבר בשוק, תדע שהוא קיבל את זה מאבא ואימא. אם אתה רואה לפעמים בן אדם מבוגר שמתנהג בצורה כזו או אחרת, תדע שהוא יכול להיות אבא ואימא שלו, כן, השרישו בו את העניין הזה של העמידה הזאת, אם זה חסד, אם זה צדקה או להפך, דברים לא טובים. תדע שהוא ינק את זה מאיזה מקום. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, גם מהמנהגים, גם מהשורשיות שהשרישו בך, ההורים שלך, האחים שלך. כל משער מסביבך בבית אביך, גם מזה תצא. וזה לא פשוט. ידוע שבעל תשובה חוזר בתשובה, אז אם הוא זכה שיש לו מחנך טוב, ואדם שמדריך אותו בדרך נכונה איך לעשות תשובה, אז הוא לאט לאט מבין כמה זה לא קל ופשוט לצאת מהמנהגים שהיה רגיל אליהם, עם החברים שלו, עם האחים שלו, בצורה שהיה מתנהג אל ההורים שלו. הכל, הכל, הכל משתנה. ולהגיע למצב שבן אדם כבר נהיה בריאה חדשה, שהוא נהיה במצב שהדיבור שלו שונה, ההתנהגות שלו שונה, הצורת חשיבה שלו שונה, זה לא משהו קל, זה הליך שמאוד קשה לעבור אותו, אבל בסופו של דבר מי שמתמיד בהליך הזה, ברוך השם זוכה, ברוך השם הוא להיות בן תורה הוא להיות עבד השם, כל אחד ברוך השם ולפי המסלול שהוא לקח בעולם הזה. אבל בסופו של דבר, אה, יש לנו פה עיקרון פשוט, שאדם נצמד לרצון הבורא, אז בסופו של דבר בעולם תמיד יוליך אותו בדרך ישרה. והניסיון הגדול של אברהם אבינו, זה לא סתם ניסיונות, שאנחנו אומרים עשרה ניסיונות. זה לא כאילו, תשמע, אני אומר לך, המשימה, לך תבצע אותה, ועמדת בניסיון. לא. אם זה ככה, הרבה אנשים יכולים לעמוד במשימות. הכוונה היא שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו. אני אהפוך אותך ואזך לגוי גדול, יהיה לך ילדים, ויהיה לך שפע פרנסה, ויגדיל את השם שלך בכל העולם, ויגדל שלך והיה ברכה. והוא מגיע, כן? הוא הולך עם לוט והעבדים והשפחות שלו, והוא מגיע לארץ הכנען, והפלא ופלא, יש רעב שמה, איפה הברכה, איפה הפרנסה? והוא צריך להגיע למצרים, ויראה בארץ, וירד אברהם מצרימה. ושם מחכה לו פרעה, והשם ישמור, אנשים לא פשוטים. לפעמים באדם אומר לעצמו, בואנה, אמרו לי לטוס לפה, לנסוע לשם, אני רוצה לעשות רצון השם, אבל מה קורה פה? מה קורה פה? מה זה הניסיונות האלה? אבל אברהם אבינו יודע שהוא בשליחות. אספר לכם סיפור שהיה לי השנה שחזרתי מאומן, גם בהלוך כמובן. היה לא קל, אבל ברוך השם, עוד אה, בן אדם שהוא בראש שלו לא נוסע לחג לרבנו הקדוש, אז הוא יודע בראש שלו, בסדר, ייקח עוד כמה שעות, עוד חמש שעות פה עיכוב, שם עשר שעות עיכוב. אבל ברוך השם, הוא בראש שלו יודע, בסוף הוא מגיע לרבנו לראש השנה, הוא שמח. אבל בחזור, לפעמים בן אדם אומר, טוב, בהלוך יש מניות להגיע לרבנו, אבל בחזור מה? זהו לא, כבר. אבל כנראה שלהגיע לארץ זה לא פחות. אחזור לאדמת הקודש, לארץ הקודש, לארץ שבה אמרו לנו חז"ל שעשרה קבין של קדושי ירדו לעולם, תשע לקחה ארץ ישראל. טוב, אז אנחנו קבענו עם חבר להיפגש בשעה מסוימת באוטובוסים. הוא הבין אותי לא נכון, אני הבנתי אותו לא נכון. בסופו של דבר, לא מצאנו אחד את השני, והוא עולה לאוטובוס, ואני אומר לעצמי, גם זו לטובה. הקדוש ברוך הוא יעזור שתהיה לנו נסיעה טובה ונסענו למרחק נסיעה שאמור היה לקחת 15-16 שעות עם עיכובים שהכללנו בנסיעה והפלא ופלא נפלנו על שתי נהגים אוקראינים שממש היו לחוצים להגיע ליעד הם נסעו במהירות ובקושי עצרו וכאשר הם הגיעו לגבול שבממוצע המתנה שם זה כמה שעות הם עקפו את כל התור וגם בדרך, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא זימן לנו יהודי, פעם ראשונה ראיתי את זה, הביא קומקום חשמלי נייד. והוא בא ככה עם בקבוקי מים גדולים של איזה שבע ליטר, וכל מי שרצה, במיוחד אני ישבתי לידו, נהניתי מההפקר הכי הרבה, הכין לנו קפה, שתייה חמה, הוא פותח, או זה מביא עוגות, זה מביא קומקום חשמלי נייד, חידוש גדול שראיתי אותו פעם ראשונה בנסיעה. וברוך השם, השפעות ושפע. הודיתי לקדוש ברוך הוא, ירדנו בקפיצת הדרך ממש, 12 שעות, נסיעה שלוקחת, אה, אולי פרייבט, מונית ספיישל עושה את הנסיעה הזאת, אבל כאשר היא נוסעת על חמישה אנשים, פה היינו באוטובוס של שתי קומות. וברוך השם, הגענו לעיר הזאתי שבה הרבה יהודים עברו תיקונים, בקאו הזאתי, העיר הזאתי הרומנית. ואני מגיע לשם, ואני אומר לעצמי, אל לי להיכנס לבלגן הזה, לכל הסיטואציה הזאת של דחיפות. אני אחכה שכל הבלגן ייגמר, אנשים ייכנסו, ואני אוכל להיכנס ככה כמו מלך ביישוב הדת, הטיסה שלי בלילה, יש עוד זמן. אבל, ברוך השם, לא ידענו לקראת מה אנחנו הולכים. לא רק שהלחץ לא נגמר, אלא יתעצם. והתחילו להגיע עוד אוטובוסים, וטיסות לא יוצאות, והתור נהיה יותר ארוך ויותר ארוך, ואני אומר לעצמי, בואנה, אם אני לא אתחיל י... לעשות השתדלות להיכנס עכשיו, מי יודע אם אני אגיע לטיסה, מי יודע אם אני אחזור לארץ בכלל. ואנחנו עושים ההשתדלות, מתחילים להיכנס, להצטופף בתורות. היו כמה חברים, נתנו לנו עצה. לזרוק את המזוודות מחוץ לגדר, בסייעתא דשמיא שניכנס, אם נצליח להיכנס, נוכל לאסוף אותם ולהגיע בצורה יותר מהירה מ... מ... לשדה תעופה. ואנחנו מצטופפים שם שעות על גבי שעות, אין טיסות, לחץ באוויר, אנשים רוצים להגיע כבר לבית, יש אנשים שכבר לא הרגישו טוב מהמצב, יש אנשים שהיו שם עוד לילה לפני וקיבלו גשם וממש... תיקונים לא פשוטים, ברוך השם. אבל אני אומר לעצמי, בורא עולם, מה, מה אתה רוצה לרמז לי בזה? מה, איפה... הרי הרבה עשרות אלפים הגיעו למקום הקדוש הזה באומן, ועשרות אלפים חזרו, ואנחנו פה בתיקון הזה, כמה מאות אנשים שנמצאים שם בכפר הרומני הזה, ואני מתחיל לעשות לעצמי יישוב הדעת, ואומר אין איסורים ללא עבוד. התחיל לעשות חשבון נפש, אולי טעיתי במקום הזה, אולי טעיתי עם הרב הזה, אולי ציירתי את היהודי הזה באיזה מקום. וכמובן מיותר לציין שאני גם סובב פריצת דיסק, והייתי מקורר, והתחיל להיות קר שם לקראת ערב, לא נדבר על הלילה שהיה עוד יותר קר. ואני אומר לעצמי, בורא עולם, תודה רבה לך, השם יתברך, אני מקבל את היסורים באהבה, ומחליט לעשות תשובה. יש אחד צעק, יש אחד עשה עול מלכות שמיים, כל אחד עשה מה שליבו. ואני מקבל ככה במחשבה, תוך כדי שאני מנסה לעשות תשובה, תקשר ליהודים טובים שיברכו אותי, מקבל במחשבה, תשחק אותה שאתה מתעלף, זהו. זהו. שים את עצמך כשיריים ככה זה הכלל גם בעבודת השם, שאדם משים עצמו ככלום, הקדוש ברוך הוא מצמיח אותו, כן? שאדם אומר, ואנוכי עפר ואפר, זוכה בסוף לזכות, קבל את העוצמה של אברהם אבינו. טוב, אני מגיע לקצה הגדר, מבקש מהיהודים הטובים שם שייתנו לי לעבור, אני צריך רק להניח את התיק האישי שלי ואת התפילין מעבר לגדר, שהייתה בערך בגובה של uh, מטר, משהו כזה. ואני מתחיל ומבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן שי, לי הצלחה בהצגה שאני הולך לעשות כי אני כבר לא יכול, לא מסוגל לעמוד בצער של הצפיפות והלחץ שם. ואני כמובן מתחיל להשתעל והייתה לי סיבה למה אני משתעל, כי לפני זה הם ריססו גז מדמיע, כי היו אנשים שניסו לעבור את התור בכוח והיה שם בלאגן גדול. ואני מתחיל להשתעל ולגלגל עיניים ופתאום אני זורק את פלג הגוף העליון שתטרח. על הגדר, והחבר'ה היהודים שם, הטובים, התחילו לצעוק, תכניסו אותו וזה, ואז אני משחק אותה כאילו אני מתאושש קצת, ומנסה לעבור את הגדר ולא מצליח, עד שהשוטרים מושכים אותי בעצמם ומעבירים אותי את התור. שתבינו, התור הזה, אף אחד לא יצא מהתור הזה. רק ילדים קטנים, שנכנסו כבר, ואבא שלהם היה בחוץ, הכניסו את האבא, או קשישים וחולים, אבל חוץ מזה לא היה שייך לעבור את התור. זאת אומרת, מי שהיה לו טיסה היה בבעיה גדולה. ואני מודה לקדוש ברוך הוא, ואני אומר, השם יתברך, תמיד אוהב אותי, ויהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב. עושה מחיאות כפיים, תודה רבה לשם יתברך שהמתיק ממני את הדין הזה של התור הזה, כי זה היה תור שמצד הטבע לא היה לבוא אותו בכלל. פשוט לא היה טיסות. ושם לא הבנו בכלל למה לא מכניסים, יש, אפשר לשבת בשדה תעופה במקום לשבת בכל הצפיפות שם עם אוהלים פתוחים, בלי אוכל, בלי שתייה, מי שהביא, אות, מי שהביא איתו מהמאומן מה, היה לו מה לאכול, מי שלא, לא. בקיצור, אנחנו ככה... מיישבים את הדעת בתור החדש, ובתור החדש, חשבתי שזה שרוול של איזה חצי שעה-שעה שעוברים אותו, אבל הסתבר שגם בתור של השרוול הזה היינו נזקקים לרחמי שמיים, כי גם שם החיקנו עוד שעה ועוד שעה ועוד שעה, ונהיה קור כבר, אבל לפחות שמחתי שאם יהיה טיסות, אז יכניסו אותנו ראשונים. טוב, אני אומר לעצמי, בואנה, איך אנחנו... איך אנחנו נכנסים לשדה? התור הזה לא נגמר. הרומנים לא, לא מכניסים יהודים לשדה תעופה. מה עושים? בור העולם תעזור לי. ואני מתחיל עוד פעם לעשות תשובה, ועוד פעם מבקש מהשם במצ... באוצר מתנת חסד חינם, ומחפש מה השם רוצה ממני. הרי איך אברהם אבינו הגיע לתודעה של למצוא את הקדוש ברוך הוא? מגלים לנו חז"ל שאברהם אבינו בהתחלה אמר אולי האלוקים הכוח הגדול זה השמש, שרת השמש שוקעת, אולי הירח, הירח שוקע, כן? אולי האש, האש נכבד. זאת אומרת, אברהם אבינו הבין שאין מושג כזה של כוח גשמי שיכול להניק את העולם, אלא מדובר פה בכוח ששולט על כל האפרציה הזאת שנקראת הגלקסיה, כדור הארץ. יש פה כוח שהוא מעבר למושג גשמי שאפשר לחוש אותו על ידי ראייה, שמיעה או דיבור. יש פה איזה משהו שהוא מעל השכל שלנו בכלל ולכן הקדוש ברוך הוא, אברהם אבינו הקדוש ברוך הוא מכניס בליבו ברוך השם להתפלל אליו ולבקש אותו ועל ידי זה הוא זכה לגילוי אברהם אבינו לא היה לו רב או מישהו שיבוא וידריך אותו מה לעשות כי עדיין האלוקות הייתה נסתרת לפחות שמה בחרן כנראה שהוא לא היה חשוף לישיבת שם ולא לישיבת עבר, רק כשהוא הגיע לארץ ישראל. טוב, השתבח שמו לעד של מלך מלכי המלכים. בורא עולם מכניס לי עוד הברקה בראש. תראה מה תעשה. ואני מתחיל להסתכל על השוטרים. היו שוטרים יותר מתונים, היו שוטרים קשים, לא הסכימו לזוז, היו שוטרים... ואני אומר לעצמי, בורא עולם אני הולך על השוטר המתון הזה, תרחם עליי ש... לפחות תיתן בליבו לך שירשה לי להיכנס לאיזה כמה דקות לשדה תעופה שאני אוכל לעשות לי מים חמים, לשטוף את הפנים, להירגע קצת מהקור הרומני שהיה בחוץ. אנחנו מדברים כבר שאנחנו נמצאים שם מעל 10-11 שעות בהמתנה. וברוך השם, השתבח שמו לעד. נותן לי להיכנס, אני אומר לו, תשמע, אני צריך כמה דקה, שתיים שירותים? נותן לי להיכנס. אני נושם לרווחה, לבינתיים אני מסתכל מה קורה בשדה תעופה, ריק, מלא. בינתיים אני רואה שבואנה, אפשר להכניס אנשים, למה הם לא מכניסים הרשעים השוטרים הארורים האלה? חצי שדה תעופה היה ריק. אבל לבינתיים אני ברוך השם, מודד השם יתברך, אוכל, שותה משהו, וחוזר לתור שוב פעם. ככה אני עושה במשך שעתיים איזה פעמיים, שלוש אולי זה היה. והפעם הרביעית אני אומר, בוא ננסה הפעם לגנוב, מה זה לגנוב? הכוונה לקחת את המזוודות ולרוץ על שדה תעופה. עוד מעט הטיסה יוצאת, אני חייב לעשות משהו כדי להגיע לטיסה, לעשות השתדלות. אני תופס את המזוודות, אני אומר, בורא עולם, אני איתך באש ובמים, תעזור לי, תופס את המזוודות, טאח, רץ איתם במסלול של השוטרים, השוטרים כנראה מסתכלים, לא יודע, לא דיברו איתי. עיניים להם ולא יראו. וברוך השם, הצלחתי לעקוף את כל התור, כמובן לא היה את מי לעקוף, כי כאילו לא הכניסו אף אחד. וברוך השם, השתבח שמו לעד, אני נכנס לשדה תעופה. טוב, אני אומר טוב, יש אוכל במזוודות. בואו נוציא, נראה, אולי עכשיו אפשר קצת לאכול ארוחה יותר בריאה, יותר נורמלית. ואני מוציא את הארוחה, והפלא ופלא, אחרי שעות על גבי שעות שלא הכניסו, ייתכנו בית ישראל. אחרי החבר'ה היקרים שחיכו בתור בשרוול שהייתי, פתאום מכניסים מאה מכה אחת. ואני חוזר לתור שבתוך השדה תעופה, כמובן זה התור השלישי, עד עכשיו היה לנו שלושה תורים. תור הראשון שהוציא אותי מהעילפון, תור השני שהצלחתי לעבור בבחינה של נס שהשוטרים לא ראו אותי, עכשיו התור השלישי, עקפו אותי מאה אנשים, למה? אמרתי, בטח לא יכניסו אנשים עכשיו לתור של הצ'קינג, של הכנסת מזוודות. יש לי זמן לאכול, חמש, שש שעות לא הכניסו, עכשיו הכניסו? וואלה, עכשיו הכניסו, השתבח מאה מאיש, עקפו אותי מכה אחת, מאה מאיש, זה אומר עוד המתנה של כמה שעות. ואני כבר לא יכול יותר, אני ממש מסוחרר, לא מרגיש טוב, שיעולים, וחום, ופריצת דיס, וכל הגוף כואב, ואני לא יודע מה לעשות, אני אומר בורא עולם, אני רוצה לחכות את התור הזה, אבל אני לא יכול! עוד מאה ישקפו אותי, והיה שם עוד מאה איש בערך. נמצא ש-200 איש כבר לפניי, ואני אומר לעצמי, איך אני אגיע לטיסה? ואם אני אגיע לטיסה, בורא עולם, איך אני... מצב... הבריאות לא משהו. תודה, הקדוש ברוך הוא. מה עושים, בורא עולם? ושוב פעם אני עושה תשובה, שוב פעם אני לוקח את המנוף הזה ומשתדל להתקרב לשם יתברך מהכאב הזה שבו הייתי נמצא, ואני אומר לעצמי, רק אתה בורא עולם, תסייע בעדי. והשתבח שמו לעד, שומע תפילת כל פה, פתאום יוצא דייל, אחרי שלא קיבלנו מענה משום דבר, פתאום יוצא דייל של אלעל, ומה אומר? רבותיי, יש טיסה של אלעל עכשיו יוצאת. מי פה בטיסה של אלעל? טוב, שתיים מרימים ידיים, עוד פעם אני נכנסתי במחשבה, נכנסתי איזה קול כזה בלב, תגיד שאתה גם בטיסה של אלעל. זה היה נשמע לי שיגעון, כי יבדקו לי את הכרטיס גם ככה, אבל אמרתי, אני גם בטיסה של אלה, לירמתי את היד. והוא לקח את השתיים האלה, אני השלישי, ומוציא אותנו מהשדה תעופה, ולוקח אותנו להתחלה של התור. זאת אומרת, נותן לנו לעבור 200 אנשים בהינף יד, בעניין של דקה-שתיים. ואז הרומנים שנמצאו שם, השוטרים שנמצאו שם כדי... לאכוף את זה שמי שנכנס מהכניסה הזאת היא באמת יש לו כרטיס, פתאום הקדוש ברוך הוא עשה עוד נס והלחצנו אותם, ככה אמרנו להם, הטיסה שלנו יוצאת עכשיו מאלאל, קורי קולי קולי, תנו לנו עכשיו. עכשיו, עכשיו עכשיו טסים, now fly. והרומנים כאילו התבלבלו מהלחץ, מהמצב, הכניסו את כולם, השתבח שמו לעד, היינו שם איזה שישה, שבעה, ופתאום אני מוצא את עצמי בנס גלוי, נמצא מול הדלפק של ההכנסה של המזוודות, הצ'קינג. וואלה, אני לא מאמין, אני אומר, קדוש ברוך הוא, תודה רבה, איזה ניסים ונפלאות, השתבח שמו לעד, תודה לך, הקדוש ברוך הוא. <קדוש> היי, נשמתי לרווחה, אני מגיע לעמדה, שם את המזוודה, ואומר לדייל של אלעז שמחפש אותי, אמרתי לו, תודה רבה שהכנסת אותי עד הלום, תבורך בכל הברכות, שלך שנה טובה. אני ממשיך לדלפק השני של הטיסה שלי. וברוך השם, הוא בכלל לא ידע שהוא אמור לעשות לי את הטובה הזאת, הכל קרה בניסים. <coughs> ומסתכל עליי האחראי של הטיסות שלנו, הוא רואה את השם, רואה את הכרטיס, הוא אומר באמת, אני רואה כרטיס, אבל את השם שלך אני לא רואה מופיע פה, אבל לא משנה, אתן לך כרטיס, הוציא לי כרטיס, ואני נכנס לחדר ההמתנה של הטיסות. שם אני מבין למה לא הכניסו אנשים לשדה תעופה. זה המקום בגודל של אולי 100 מטר רבוע. אולי 120 מטר, אבל לא היה שם מקום אפילו לשכב על הרצפה מרוב שהיו שם אנשים. לא מדבר על הכיסאות של ההמתנה, לשכב על הרצפה, לנוח מכל הבלגן הזה שעברנו כבר כמעט, כמה זה היה? 24 שעות. לא היה מקום. השתבח שמו לעד, אני אומר בורא עולם, פלס לי איזה דרך, והנה מצאתי פינה, לקחתי איזה כדור למשכך כאבים, נזרקתי על הרצפה, על התיק, ואני אומר בורא עולם, מה שקרה פה זה משהו שהוא נגד השכל, אי אפשר להבין בדרך השכל. לא היה שייך לעבור אפילו את התור הראשון, ועברתי כבר שלוש תורים בלי שום צל של שכל והיגיון. שתבינו, אנשים שהיו איתי בתור הראשון, יש כאלה שהגיעו יומיים אחריי לארץ. יש כאלה שלקחו, לא, לא יכלו לעמוד בלחץ הזה, לקחו כרטיסים מבוקרסט, נסעו לערים אחרות ברומניה. ו... אני אומר לעצמי, יש פה מאות ואולי גם אלף איש, אולי יותר. בטח הטיסה שלי תהיה עוד כמה שעות, אני נח, יושן, והפלא ופלא, מישהו מעיר אותי, אומר לי, תשמע, רן, הנה המספר של הטיסה שלך, עכשיו אתם יוצאים. אני אומר, אבל זה לא יכול להיות. יצאו רק שתי טיסות, ויש פה מלא אנשים, צריכים לעלות עוד מלא אנשים. אומר, אין, אין כללים בזה, אין, אין מאוחר, אין מוקדם ומאוחר בטיסות, כן? עכשיו זה הטיסה שלך. אני אומר, ישתבח שם עולה, תראה מה זה הקדוש ברוך הוא. כל היום כולו יצאו שלוש טיסות, אולי ארבע טיסות מהשדה הזה. עכשיו בשעה אחת טק טק מוצאים טיסה, כבר הטיסה הרביעית זאת הייתה. אני אומר, תודה שחרן, תודה רבה לך, השם יתברך, הכל ניסים, תודה רבה. לפעמים בורא עולם מביא את הבן אדם לאיזה מצב שהוא ממש ירגיש שהוא תלוי רק בו, למה? כדי שאתה תוכל בסופו של דבר להגיע לנקודה יסודית בתובנה ובאמונה שלך שתלווה אותך לכל החיים, שרק השם מחזיק אותך. וברוך השם, כיאה וכנהוג לישראלים טובים שנוסעים לאומן, בדרך כלל כדי להגיע להשתתות של המטוס, שהוא יוכל להיות במצב תקין של טיסה, לוקח זמן, מה לעשות, החבר'ה אוהבים לקחת את הזמן, אוהבים שירותים, ועד וכו... שמתארגנים זה לוקח זמן, ישתבח שמו לעד. הפעם החבר'ה היו ממושמעים, תוך רבע שעה, עשרים דקות כולם מדוגמים עם חגורות סגורות, תן רק לברוח משם! וברוך השם, החבר'ה... סגרו את החגורות, ואימרנו, ברוך השם, חיים טובים ושלום. גם בטיסה הייתה קפיצת הדרך, במקום טיסה של שעתיים וארבעים, או שעתיים וחמישים, לא יודע כמה כתוב בטיסה, משהו כזה. תוך שעתיים ועשרים הגענו כבר לתל אביב, וברוך השם, נחתנו חיים טובים ושלום, והניסים לא נגמרו פה, רבותיי. אני אומר לעצמי, אנחנו עייפים, הגענו, נחתנו בדיוק סמוך לנץ. ביום שלישי בשעה האזור של שש בבוקר, משהו כזה. ואמרתי לחבר'ה שנשארו שם, שקיבלו את המזוודות, חבר'ה, מי יודע איך איזה שחרית נעשה שנגיע לבתים שלנו? כל אחד עייף, מותש. בואו נעמוד עכשיו במסירות נפש, נעשה תפילה בנץ. ובאמת, התחלתי להתפלל, ואני מאוד היה קשה לי להתפלל, כי בגלל שהיה לי שיעול חזק וכאבים בריאות. כל רגע, תוך כדי שאני מתפלל, הייתי צריך להשתעל, וממש במסירות נפש התפללנו את התפילה הזאתי בכוחות גדולים של uh, רצון. ולמה אני מספר לכם את העניין הזה שהתעקשתי על הנץ? למה? מה העניין? ברוך השם, כל יהודי לפעמים עובד את הקדוש ברוך הוא, יש זמנים מסוימים שעובד את הקדוש ברוך הוא ככה בחיזוק גדול, במסירות. מה היה העניין? אז תשימו לב. אני, אחרי המסלול הקשה הזה והנסיעה הזאת אומר לעצמי, פת שחית, סגולה לבריאות, לאריכות ימים, יש ארומה פה, כשרות יחסית סבירה, אני אוכל קצת לחם, קצת אבוקדו, קצת ביצה, חזק את הגוף שלי לעברות אותו אחרי הנסיעה הזאת. לחם, לחם קל, אני יודע מה, ואני מזמין את הארוחת בוקר, אני לבד שם, באזור של היציאה מהשדה תעופה, אה? לבד. היו שם אולי שני אנשים, שלושה אנשים אולי, והעובדות שם של ארומא. ולמה אני מספר לכם את זה? כי תוך כדי שאני ממתין לארוחת בוקר, שדה תעופה ריק, פונה אליי איזה מישהו משם, בחור ככה עם קרחת, חמוד, יהודי, צדיק כזה, אומר לי, מה שלומך צדיק? אמרתי לו, ברוך השם, מי כבודו? אומר, מה, אתה לא מזהה אותי? אמרתי לו, לא. אומר לי, מה קרה לך? אני השכן שלך בניין אחד אחריך. אני מנסה לחשוב, מי זה, מי זה, מי זה? אה, פלוני, עם ההונדה, עם הג'יפ, וואה, מה שלומך צדיק, איך אתה? ברוך השם, ברוך השם, מה את, מה קורה, מה העניינים, היית באומן, כן, הייתי באומן, וזה... ואני אומר לו, עברנו סיעה לא קלה, וזה, ברוך השם. הוא אומר לי, אתה יודע, אני עובד פה במשרד הפנים, הוא אומר לי. עכשיו אני מסיים משמרת, אני הולך לבית שלי. שכן שלי גר בניין אחד לידי. אומר, בוא, אני אקח אותך לבית. ואני תופס את הראש ומשתומם. אומר לעצמי, ריבונו של עולם, שבע, שמונה מיליון יהודים גרים בארץ ישראל, מה הסיכוי שאני אראה פה בן אדם עכשיו, שהשדה תעופה ריק, אין אנשים, שיבוא וייקח אותי עד לבית, חינם ללא כסף. <קפק> איזה השגחה. איזה השגחה! אדם לפעמים הולך, לך לך, הוא הולך להליכות, הוא אומר איפה הקדוש ברוך הוא? לפעמים הקדוש ברוך הוא באיפה הזה רוצה שתזעק אליו, רוצה שתבקש אותו, רוצה שתתחזק. וראינו במסירות נפש, הקדוש ברוך הוא הוליך אותנו ונתן לנו רצון להתקרב אליו גם בתוך הרגעים הקשים האלה. ונפתחו דברים שהם מעל השכל, מעל הטבע. איך יכול להיות, השוטרים שם מוליכים אותי, ולא רואים שאני בורא, ומכניסים אותי אחרי זה בדלת האחורית, ואחרי זה שאני מגיע לארץ, פוגש אותי שכן שאני בכלל לא זיהיתי אותו, הוא זיהה אותי, ולא... וכל הדברים האלה, רבותיי, למה אני מספר? אני מספר כי כרגע אנחנו בזמן שלכאורה יש בלבול בעולם. מה רוצים אנשים שעוסקים בתורה, באים אליהם בטרוניות, חיילים, כן? אנחנו שומעים היום, מחפשים אותם בנרות, הצטלם בטעות ליד איזה מקום מסוים, אמר בטעות איזה מילה, ישר, לזרוק, להחליף. ואלה השם משמו הרשעים שמוצאים דיבת הארץ, כמו שהזוהר הקדוש אומר, שמה זה ארץ ישראל נקנית ביסורים? ארץ ישראל נקנית ביסורים, הכוונה שיש כאלה בישראל שמוצאים דיבת הארץ, ואומרים על הארץ שהיא לא טובה. וזה מה שמצייר את עם ישראל. לפעמים בן אדם הכל טוב לו בחיים. או שברוך השם, הוא יהודי שהוא בדרך הטבע שמח, הגוע, מיושב בדעתו. פתאום הוא רואה, פותח ערוץ מסוים בטלוויזיה, פתאום הוא רואה איזה כתבה, והוא רואה כמה רע מדברים בתקשורת על יהודים, וכמה רע מדברים על ארץ ישראל, והוא אומר לעצמו, איי איי אי, איי איי ארץ ישראל נקנית ביסורים. אבל באמת לאמיתה שהקדוש ברוך הוא עושה בעולם הזה רק טוב. והם אני אומר לעצמי, מה, מה קורה פה עם הבית משפט הזה וזה? מה זה כל העוולות האלה? ואז נזכרתי ביוסף הצדיק, שיוסף הצדיק, אפילו שעשו לו משפט של רשעים, משפט של רשעים, לקחו אותו, לא רק שברוך השם הגדיל והצליח את, את פוטיפר, עוד העלילו עליו עלילה כזאת רעה. ביוסף הצדיק חשדו שהוא ההפך, ההפך מהטומאה, שיא הקדושה ודווקא אותו הכניסו לבית סוהר אבל כל זה היה לטובה, למה? כדי שיצמח ממנו בסופו של דבר יוסף הצדיק שחלקל את כל העולם ואנחנו מאמינים בני מאמינים שגם כשאנחנו רואים עוולות לפעמים שנעשים עם אנשים אם זה במשפט או אם זה במקומות כאלה ואחרים הקדוש ברוך הוא יצמח מזה רק טובות לעם ישראל בעזרת השם רק השפעות, רק שפע, רק ברכות אם זה החיילים שזקוקים לרחמי שמיים גדולים, אם זה החטופים שזקוקים לניסים מעל הטבע, אם זה עם ישראל בפרטיות ובכלליות, שזקוק עכשיו לסנגוריה גדולה. ולכן, ברוך השם, יש לנו לדבר רק טוב על כל מי שיושב וזוכר ועוסק באוהלה של תורה, שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו בזכות כל הזכויות האלה. יהודי אחד שנמנע... מכל המדיה הלא טובה, יהודי אחד שנמנע מכל העולם הזה ומחליט ברוך השם למסור נפשו על לימוד תורה כמה זה יקר וחשוב לפני השם יתברך עד כדי כך שמגלים לנו חז"ל שאברהם אבינו כאשר הוא ביקש על סדום כאשר הוא ראה שאין עשרה אז לא, לא ביקש יותר, למה? הוא למד מנוח, נוח כמה הם היו בטבע? שמונה אנשים ולא הצליחו לבטל את הגזירה, כן? אז ממילא אברהם אבינו כאשר לא היה עשרה אז מילא, בל... ו... ויתר על העניין של סדום. אבל בא משה רבנו לאחר מכן ומגלה לנו שאפילו יהודי אחד, אפילו יהודי אחד, יהודי אחד יכול לבטל גזרות מעל עם ישראל. גם אתה, שאתה מקשיב ורואה עכשיו, שתדע לך, אתה לא יודע מה התהילים שלך עושים, אתה לא יודע מה התפילה שלך עושה, שאתה מניח את הטלפון ומחליט רגע לקחת פסק זמן מהעולם הזה. ומרים את הראש לאבא שבשמיים ואומר לה, הקדוש ברוך הוא, תעזור לנו ולכל אחינו בית ישראל, ייקח קבלה טובה, צדקה, שאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא במתנת חסד חינם שיציל את החיילים מכל מיני מוקשים, מכל מיני מחבלים, מכל מיני אה, ניסיונות שיכולים לבוא עליהם, אם זה רוחניים וגשמים בתוך הצבא, שאתה מבקש על לומדי התורה, שאתה מבקש על עם ישראל, אתה לא יכול לדעת מה אתה פועל. יהודי אחד אפילו יכול להוציא את עם ישראל משמד לרצון. איי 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 איי. ולכן ברוך השם אנחנו רואים ביום הקדוש הזה מה זה כוחו של יהודי אחד, מרן רבנו עובדיה יוסף, שהוא כאשר הוא לקח על עצמו את העול הזה במסירות נפש של להגדיל קרנה של תורה עופרת ועדות המזרח שבאו כאנשים פשוטים לארץ ישראל. לא היה להם כרגע מוסדות ומסגרות חינוכיים שיכולים לקדם אותם בעבודת השם, בלימוד התורה. והרב זצה לקחת הכל על עצמו, והקים מוסדות של תורה, ומוס... ובתי כנסת, ומוסדות של תורה ותפילה, והכל, הכל, הכל, הכל נזקף לזכותו. יהי רצון שזכותו תעמוד לנו. ו... אה. אספר לכם סיפור. אה... על עצמי, שכל מוצא שבת בתור בחור, היה לי הרגל טוב ככה לסוע מאשדוד, כל מוצא שבת, לשיעור בלוויין, ואחרי זה הייתי הולך, מתפלל על השידוך שלי בכותל, וברוך השם, דחינו לעשות את זה כמה וכמה פעמים, ואמרתי, ברוך השם, אני בעזרת השם, בורא העולם, רוצה שהרב עובדיה יברך אותי, כאשר יגיע היום המיוחל. טוב, הגיע היום המיוחל בסייעתא דשמיא, ואני מגיע ל... לרב עובדיה, ואומרים לו, חתנים כבר לא נכנסים, מי שרוצה חתן אמיתי, כי היו כאלה שרצו לקבל ברכה, אמרו שהם חתנים, מי שהוא חתן אמיתי, שיבוא עם אשתו בשבע ברכות. וברוך השם, אני אומר לעצמי, מה נעשה? טוב. לפחות הרב יצא בכלליות בירך את כל החתנים, השתדלתי להכניס את הראש שלי מתחת ליד שלו, אמרתי נבוא בשבע ברכות. הגעתי בשבע ברכות, והפלא ופלא, תוך כמה רגעים אחרי התפילה מכניסים גם אותי וגם את אשתי. אז ברוך השם רציתי ברכה רק בשבילי, אבל הנה בסוף קיבלתי ברכה גם לרבנית, לאישה, ואני שומע את הרב ממלמל ומברך, ואז נכנס באיזה ניצוץ כזה של עזות, דקדושה. אמרתי, ברוך השם כל כך, ראינו את הרב פועל בסתירות שלו על עם ישראל, על היהודים שרוצה לברך אותם, אמרתי אולי למרות שהרב כבר היה ממש בגיל של ממש זקנה גדולה, אמרתי אולי נבקש גם אנחנו לקבל איזה, איזה סתירה שמובלעת בברכה גדולה, וככה נצמדתי לרב למרות שהאיצו בנו כבר לצאת, ואמרתי לו כבוד הרב ייתן לנו איזה סתירה של ברכה, וברוך השם אחרי שהחזרתי את הראש, פתאום אני מוצא את עצמי פלום, קיבלתי איזה פלומבה אחת ל... <laughs> <laughs> וברוך השם, <laughs> החיוך לא ירד מהפנים אחרי הכאפה הזאת. לכן, מה אני מספר לכם בעניין של הכאפה? שלפעמים בורא עולם רוצה לחזק אותנו, רוצה לגרום לנו לחייך, אבל הרבה פעמים אנחנו לא מבינים את זה, כי אנחנו כרגע באיזה ניסיון קטן. וגם שם, בקאו הזה, לא הבנתי, מה זה הסתירות האלה שאנחנו מקבלים שם? היינו אצל רבנו, היינו פה, היינו שם. מה... אבל כאשר אתה בורח לאמונה, בורח ברוך השם להבנה שברוך השם, הקדוש ברוך הוא עושה חרק טוב, אז מילא בסופו של דבר המקרים האלה יגרמו לך רק לחייך. אמן כן יהי רצון שנזכה בעזרת השם לשנה טובה, שנזכה שזכותם של האבות הקדושים, זכותם... לעמוד לנו ולזרע זרנו עד עולם ולעם ישראל כולו וזכות מרן רבנו עובדיה יוסף נזכה לראות בכל הברכות וכל הישועות אם זה על החטופים, על החיילים, על עם ישראל בכלליות בגאולה ברחמים שתבוא בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן